מכתבים ברכת שלום, מכתב עין דלת. נכתב בערב חג השבועות, תפשין כף וב. שלום וכל טוב סלע לידידי מורנו הרב, היקר והחשוב. מאוד אני משתוקק לדעת מה נשמע בעניין פרנסתך וכו', ובעיקר משלום בריאותך. בעניין יגיעת התורה, כתוב, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמור וגומר, מפרש רש"י, יכול זה קיום המצוות. וכשהוא אומר את מצוותיי תשמורו, הרי קיום המצוות אמור, אמה אני מקיים אם בחוקותיי תלכו, שתהיו המילים בתורה, ואת מצוותיי תשמורו, עבורי, היו המילים בתורה על מנת לשמורו לקיים וכו'. לא כל כך ברור הפירוש של רש"י. מפרש רש"י, אומר, כמו שכתוב אם בחוקותיי תלכו, וכתוב את מצוותיי תשמורו, אז גם הקיום מצוות מה שאני מקיים את חוקותיי, שהקדוש ברוך הוא עשה את החוקים שבהם צריכים ללכת, שיהיו עמלים בתורה. אז גם ככה צריכים לפרש את מצוותיי תשמורו שתהיו עמלים בתורה. ויש להבין, שואל הרבש, מדוע מוכרח לומר שהפסוק אם בחוקותיי בא להורות על יגיעת התורה. הלא אי אפשר לקיים את מצוותיי תשמורו אם לא לקיים את לימוד התורה, בכדי לדעת מה יש לנו לעשות. כי מניין לנו הידיעה איך לעשות מצוות אם לא נקיים בחוקותיי תלכו. זאת אומרת, לפי זה, שבחוקותיי תלכו, אכן מורה שנלמד את דיני התורה. למה? כדי לקיים את מצוותיי תשמור. שאם בן אדם לא ילמד, איך ידע מה לשמור? אבל הוא שואל, מניין לא לרש"י לומר שתהיו עמלים בתורה? אני מבין שאני צריך ללמוד כדי להבין מה לעשות. צריך לדעת איך שומרים שבת, איך מניחים תפילין, למה הכוונה תפילין וכדומה. אז אני צריך ללמוד. אבל מאיפה הוא למד שצריך להיות עמלים? דווקא עמלים בתורה. ואם אני יכול לעשות את זה בלי עמל, זה לא טוב? אלא שיכולים לומר שאם הפסוק אומר לנו שנשמור את המצוות, ודאי, אנו צריכים מקודם ללמוד את התורה, ועל זה לא צריך פסוק, לא צריך קרא, כי אי אפשר לקיים את המצוות אם לא יודעים. אלא, על כורחך, שיש כאן עניין אחר מלימוד התורה. מלימוד התורה בכדי שנדע לקיים את המצוות. היינו, אפילו שיודעים את המצוות. אבל הגוף לא רוצה לקיים אותם. הבעיה לא שאני יודע או לא יודע. לומר שלמדתי את התורה, ואני יודע את המצוות. מה, לא מכירים אנשים שיודעים שצריך לשמור שבת ולא שומרים? לא יודעים שצריך לשמור על צניעות ולא שומרים. כמו למשל, שכל אחד יודע שיש מצוות אהבת הקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו אומרים בקריאת שמע. אבל רק יחידי סגולה יכולים לקיים מצוות אהבת השם. אבל כל העולם מונח
תחת שליטה של אהבה עצמית. אז מה זה עזר לאדם שלמד את התורה? מכאן משמע שידיעת התורה אין די בה, אלא צריך לעמול בה. וכדי שנוכל לקיים את מצוות לשם שמיים, ניתנה לנו סגולת התורה. על דרך שאמרו חז"ל, המאור שבא מחזירו למוטב. זאת אומרת שיש סגולה בתורה. יש מסוגלות להולך בדרך התורה להגיע לאהבת השם. זה נקרא סגולת התורה. וזה דווקא על ידי יגיעת התורה. לא על ידי הלימוד, אלא על ידי היגיעה. ובשיעור שאדם מתייגע בתורה, בשיעור זה הוא ממשיך את המאור של התורה. ועל ידי זה יהיה לו כוח של קיום תורה ומצוות. מדוע? כי בדבר שאדם מתייגע בו, הוא אוהב אותו. כשהוא אוהב אותו וקשור אליו, אז הוא פעל אותו יותר. וזה שמדייק רש"י, אם בחוקותיי תלכו, היינו, שתהיו עמלים בתורה. למה? כי לימוד התורה, בכדי שנדע את המצוות, מה יש לנו לקיים, זה נודע מהפסוק, ואת מצוותיי תשמורו. אז לא היה צריך להגיד, גם אם בחוקותיי תלכו. לכן, אנו דורשים שהפסוק, אם בחוקותיי תלכו, בא להורות שתהיו עמלים בתורה. ועל זה מפרש רש"י, ואת מצוותיי תשמורו. היו עמלים בתורה, על מנת לשמור ולקיים. ולכאורה אין כל קשר. אלא כנ"ל שצריכים לעמול בתורה על מנת שנוכל לשמור ולקיים. מטעם. כי על ידי היגיעה קונים את המאור שבתורה. זאת אומרת, אם בן אדם סתם לא מתורה בלי יגיע, אז הוא לא מצליח לקבל את סגולת התורה. שמה היא סגולת התורה? שהמאור שבא מחזירו למוטב. אבל אם הוא לא מתייגע בה, היא לא תאיר לו. ואם היא תאיר לו, אז יש לו מקום לשמור ולקיים. רואים אנו מכל הנ"ל, עד כמה גדול כוחה של היגיעה. שבזכות היגיעה, אומר, יש ביכולתה להפוך את כל הרע שבאדם להיות טוב. ויש לנו להבחין שתי בחינות בלימוד התורה. א', ללמוד את הדינים, בכדי שנדע מה יש לעשות. זה גם מחשב יכול לעשות. אפשר להשיג תוכנת מחשב, שאתה לוחץ את השאלה, וזה פולט לך תשובה. מה צריך לעשות? ב', ללמוד תורה ביגיעה, בכדי שיהיה לנו הכוח לשמור ולקיים. ובחלק הב', לא חשוב כבר אם לומדים דינים, או שלומדים תורה שאינה מדברת כלל מבחינת דינים. למה? כי אתה לא לומד כדי לעשות, אתה לומד כדי להתייגע בתורה. אלא רק שיש בחלק התורה מקום להתייגע. ואז התורה מקנה לאדם את המאור שבה. אז מה, צריך ללמוד דברים שהם לא פרקטיים? הוא אומר גם. אתה צריך להתייגע בתורה. אבל מה הפרקטיות שבכך?
תשאל את עצמך, כשיש לך בן אהוב שלא ראית אותו מזה זמן, והוא בא ממדינות הים, ואתה מבקש ממנו לספר לך את קורות דרכיו, מה קרה, מה עשה, לאן הלך, האם אתה צריך את זה לידיעות שלך? התשובה היא לא. אני לא צריך את זה לידיעות שלי. מה אני רוצה? להתקשר לאדם. וכאשר אני שומע, אפילו ידיעות שאני לא צריך. אני לא צריך לדעת בדיוק באיזה מסעדה הוא אכל, ואת מי הוא פגש, אלא אני רוצה לחוש את החוויה של האדם המספר לי. והיות בתורה מונחים דברי תורה, דהיינו של הקדוש ברוך הוא, שמדבר אלינו את התורה, וכוח הפועל בנפעל. לכן ההתעסקות בדברים שהוא אומר לנו, מספר לנו, למשל, איך נברא העולם. מה הוא מספר לנו? היה עולם אינסוף, אז צמצם את עצמו וכן הלאה. מה אני אעשה עם זה? גם אם לא תעשה עם זה שום דבר. עצם ההתעסקות במחשבת הבריאה, זה המאור שמקרב אותך לדעת את הצד השני. זה המאור שמאפשר לך לדעת להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן המאור שבא מחזירו למותר. השם יעזור לנו שנזכה למאור התורה. אני מסיים, כותב הרבש, את מכתבי בברכת התורה. אני מקווה שזכות התורה תגן עלינו ונבשע. וכל מילה דמיטב בגשמיות וברוחניות, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. הרבש. והוא כתב על עניין התורה. אז צריכים לזכור, יש לימוד ויש הגיעה. לפעמים הלימוד הוא יגיע. הלימוד הוא לימוד כדי לדעת, או לימוד כדי להיות עמל בתורה. הלימוד כדי להיות עמל בתורה, הוא מאפשר את המור שבתורה, שמחזירו למותר. אבל מה זה להיות עמל בתורה? כמובן להתעסק בה. לא כי אתה תפיק מזה עכשיו ידיעות מה לעשות. בעצם ההתעסקות לא מקרבת אותך להשם. כשאתה יודע אבל שזה מה שהשם אמר. לא ידיעה טכנית. ואז המור שבא בעזרת השם, מחזירו למוטב שיוכל גם לקיים בנפשו את מה שראוי. עד כאן, תודה רבה.